שלום, השם שלי יערה וולף, ובאנגלית השם שלי ניקי וולף. אני גרה ב349 קריון רד. אני אוהבת לשיר, לרקוד, לבשל ולשחק את כדורסל. אני נולדת בארגנטינה, ושאני בת 2 שנים, אני טסה במטוס לאוסטרליה. עכשיו אני גרה פה. אני גרה עם האח שלי, שי, ובאנגלית סשה, האבא שלי, אדיר, ובאנגלית פייביאן, והאמא שלי, גלית, ובאנגלית ג'זלה. אני אוהבת לאכול סוכריות ושוקולד, המבורגר, שניצל ופירות. הנה סרט קצר על החיים שלי. יום שני. בוקר טוב. עכשיו אני הולכת לאכול את ארוחת בוקר. שלום. אני צריכה לנסוע לבית ספר באוטובוס. שלום אמא, שלום אבא. שלום עדן. שלום יערה. החברים שלי. שלום, אני מאיה. השם שלי אלה. עכשיו זה ארוחת צהריים. עכשיו אני רוקדת. אחרי בית ספר אני נוסעת לביתה באוטובוס ואני צריכה להכין בשביל שירי בת מצווה. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. I am your eternal God who led you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. You shall have no other gods besides me. יום שלישי. ביום שלישי אני עושה כל שאני עשיתי ביום שני, אבל אחרי בית ספר אין לי זמן לנוח. אני צריכה לנקות את החדר שלי. כשאני מנקה, אני אוהבת לשמוע מוזיקה. יום רביעי. יום רביעי זה היום שאני הכי אוהבת, כי זה היום באמצע של השבוע. בבית ספר יש לי מוזיקה, ואחרי בית ספר יש לי ריקודים. 7 guys! Open guys! אחרי ריקודים יש לי כדורסל. יום חמישי. היום יש לי ספורט בבית ספר. בספורט אנחנו לומדים איך לנסוע באופניים. הנה האופניים שלי. האופניים שלי גדול מאוד. יום שישי. בסוף. יום שישי פה. יום שישי הוא יום של נוח ושל משפחה ושל הרבה כיף. כשאני באה מבית ספר, הנה הכוס קידוש. והנה הנרות. אומרים הברכות, וזה זמן של ארוחת ערב. בסוף השבוע יש לנו קראטה, חברים באים לביתה, וכדורסל. השבוע שלי מאוד עסוק, אבל אני אוהבת את הכל.